שלום, הגענו לבית ספר קהילה, בית ספר דמוקרטי קהילה. והכל ילד בוחר את מסלולו בהתאם לעקרונות החינוך הדמוקרטי. בבית ספר נערכים בכל בוקר מפגשים הנקראים מפגשי בוקר. בכל חונך נפגש עם קבוצת החניכים שלו, אותם הם בחרו באופן אישי. אנחנו מצטרפים למפגש בוקר כזה עם יוסי אטינגר, חונך ותיק ומורך בישראל. בואו נראה מה קורה שם. בוקר טוב לכולם. אני רוצה להזכיר לכם, שום פשלות היום. אני לא רוצה ששום דבר שהיה אתמול יחזור על עצמו. אני מקווה שלא יהיו פה שום פשלות. פעם הבאה בלי גבס. ועדת דין ודברים היא הרשות השופטת של בית ספר, שם חברי הקהילה תובעים זה את זה לאחר ויכוח או מריבה, ואז מתכנסת הוועדה ובהליך דמוקרטי עם תובע ונתבע מתקיים דיון. בוא ניכנס פנימה ונראה דיון אחד כזה. עכשיו אנחנו נכנסים לראות דיון של ועדת דין ודברים. בואו נראה איך זה עובד. אוקיי, ספרו לי בבקשה, למה עשיתם את זה? לא עשינו כלום. זה לא היה אנחנו. לא עשיתם את זה? מה קרה שם בכלל? באמת שלא, לא עשינו. אוקיי, 100%. מה הולך פה? מה הסיפור שלכם? לא עשינו כלום! מה, מה קרה? אשמה! את אשמה! גילטי! מצאנו את האשם! רגני, דיברנו לרבות! מתי? תפנימו את זה! בבית ספר דמוקרטי לא מדברים. אין לנו דיאלוג ולא מדברים. אשמה! אכן מוזר מה שקרה פה כרגע. מוזר. המליאה היא הרשות המחוקקת של בית ספר בה בכל שבוע עולות לדיון הצעות לחוקים באופן דמוקרטי. בואו נראה איך זה עובד. אנחנו נקבל עכשיו את עוד רממותה מלכתנו דינה הרמות. מליאה יקרה, אני פונה אליכם בתור הגוף הדמוקרטי שקובע את חוקי בית הספר. היום בבוקר חשבתי על רעיון מצוין שישנה את כל פני בית הספר, וכמובן לטובה. אני דורשת שממחר בבוקר בכל כיתה תתלו תמונה שלי, וכל התלמידים יצדיעו לתמונה כדי להתחיל את הבוקר. אני חושבת שזו תהיה הצעה נפלאה. זה יהיה שינוי מהותי בחינוך הדמוקרטי שלנו. אנחנו עכשיו נרים אצבע ואפילו יד על ההצעה המצוינת של דינה. קבל. פה אחד. יפה מאוד. הילדים הקטנים של המוסד החביב נשארים אחרי שעות בית ספר לצהרון חם ולרבי, בו הם זוכים ליחס אוהב מצוות הצהרון ומנירית, מנהלת הצהרון. ונסיים עם תקווה ושיר בלב מתוך חדר האוכל. כאן אלישה מתכחש, הערוץ המקומי.
ללמוד. מה? אמרתי שאני רוצה ללמוד. מה אמרת?